חברים, באמא שלי, בספר התורה, באתי לגדי לשתות כוס תה, אשתו חווה שתהיה בריאה, עשתה לי מלאו, חשבתי לאכול, ואז הוא מביא לי עוגיות, אומר לי תביא לאמא שלך. אמרתי לו, גדי, אני לא יכול להביא לאמא שלי עוגיות. הוא אומר לי, למה? אמרתי לו, היא בהסגר, היא הייתה בתאילנד. איך הוא נבע? אלוהים, אלוהים, אוי, חווה נשקתי אותך, יא בן דונה, חווה נשקתי אותך, יואו, עולה לי, לא חווה, יואו, חווה נשקתי אותך, הדבקת אותי יא בן דונה, הוא הדבק אותי, אבא, הוא הדבק אותי. הוא לא מוכן להתקרב, הוא חושב יש לי קורונה הזה, ועוד אומר לי, ועוד אתה נשמע לי מצונן. וואי, הוא הדבק אותי אבא. איך הוא נבהל, איך הוא שם בספה, אוי אוי אוי, למה באת אליי? יו, גדי, תשמע. אבא, אתה משוגע? יש לי תינוקת, יש לי תינוקת. הבן אדם בפרנויה.